טוב, מפה יהיה הכניסה לבית. יהיה פה שביל. דלת כניסה. אנחנו יכולים לראות את הסלון כרגע, עם חלון גדול שיהיה פה, ובעצם נכנסים לאזור המטבח עכשיו. כאן יציאה לפרגולה, ופה זה בעצם המטבח. פה יעמוד המקרר. מפה אנחנו נמשיך איפה שהקרשים יהיו, תהיה פינת האוכל. עוד מבט נוסף לסלון. אנחנו נמשיך. כאן תהיה פינת מחשב קטנה. בית ירוק עם פיר. יהיה פה פיר, ארובת אוורור. כאן שירותי אורחים. ופה זה יהיה הממ"ד, חדר עבודה. ויציאה לכיוון עוד חדר. ולחדר של איתי. ומול החדר של איתי מקלחת שירותי אורחים עם יציאה למרפסת שירות. פה יהיו המכונות כביסה, פה אמבטיה, וכניסה ליחידת הורים שלנו. כל זה לחדר שינה שלנו. כאן תבוא טלוויזיה. פה מקלחת שירותי ההורים. פה יהיו השירותים. פה יהיה דוש. פה אנחנו רוצים לעשות פתח יציאה לפרגולה קטנה שלנו. ופה זה החדר הארונות, שיהיה סגור בעצם פה לקיר הזה, כולל החלון. יישאר רק החלון הזה שנראה מה נעשה איתו. זהו, זה כל זה. ויציאה מהחדר שינה. ומבט החוצה לכיוון הפרגולה.